כעת נלמד איך תוקעים בשופר בצורה נכונה, מדויקת וקלה. קצת להבין על התיאוריה של שופר. השופר לא משמיע קולות. למרות שאנחנו שומעים קולות מהשופר, השופר לא משמיע קולות. מי שמשמיע את הקולות זה שפתי התוקע. ולכן מה שנדרש מאיתנו זה לייצר רעש באמצעות השפתיים, להרטיב מעט את השפתיים ולעשות רעש בשפתיים בצורה כזו. השופר מתרגם את אותו רעש לקול. הרבה אנשים טועים לחשוב שהם יפעילו את השופר. אין צורך להפעיל את השופר ולא לנפח את הלחיים בצורה כזאת, שזו תנועה של מאמץ שמנסה להפעיל גורם אחר, שזה השופר, אלא פשוט לנסות להתרכז בעצמנו ולהפעיל את השפתיים. גם אלה שתוקעים בצורה של נפיחה, עושים אוויר לתוך השופר, אם זה השפתיים שלהם, ויוצרים לחץ עם השופר על השפתיים, ואז נוצר רעש בשפתיים שמתורגם בשופר לקול. זה ליצור רעש עצמאית, בלי השופר, ואז יקרו שני דברים מדהימים. דבר ראשון, התוקע יהיה רגוע, כי הוא יודע שהכל תלוי בו. זאת אומרת, ברגע שיש רעש בשפתיים, יש קול בשופר. ודבר שני, הקול שיצא מהשופר הוא מאוד מאוד עוצמתי. נדגים את זה עם ובלי השופר. זה בעצם קול שופר רגיל. כאשר אנחנו מייצרים רעש קל בשפתיים, הוא מתורגם בשופר לקול. אם נתאמץ מדי, מכיוון שהשופר משמש כאמצעי הגברה וכרמקול לאותו רעש שמיוצר בשפתיים, ישמעו את המאמץ. כמו ברמקול, כשצועקים, שומעים צעקה. אפשר להדגים את זה בשופר כזה. זה נקרא לדבר את התקיעה. וזה נקרא לצעוק את התקיעה. כאשר אנחנו בעצם מתאמצים, המאמץ נשמע ברמקול, הלא הוא השופר. ולכן, כל מה שנדרש מאיתנו זה ליצור רעש באמצעות השפתיים. כאשר אנחנו עושים את הרעש הזה, בכל דרך אנחנו נשמע קול בשופר. טעות גדולה לחשוב שאנחנו מנסים להפעיל את השופר, לנפוח לתוכו, לנסות להפעיל אותו. אם פעם ראיתם בלון שלא קושרים אותו, שהוא עושה רעש, כן, רעש כזה, הרעש הזה, זה בדיוק האוויר שננשף מתוך הבלון החוצה, ושפתי הבלון, כן, יוצרים בעצם רעש של זמזום. אותו זמזום, אם נשים לו אמצעי הגברה, שזה השופר, הוא יתורגם לכל שופר. ולכן, אחד התרגילים, לפני שאנחנו בכלל מחזיקים שופר ומנסים לתקוע בו, זה להרטיב מעט את השפתיים, לייבש את הפה, שלא יצא רוק לתוך השופר, כי הלחלוכית לא טובה לשופר, ולנסות פשוט ליצור רעש בשפתיים. הרעש הזה, אם אנחנו נצמיד לו את הרמקול שנקרא שופר, תמיד השופר צריך לעמוד בצורה כזו שהעין, הפה, שהוא בצורה של עין, על הפה באותה צורה, לא ככה ולא ככה, אלא בצורה כזו. תמיד צורת הפה, העין לפה. וכאשר אנחנו מצמידים את השופר, מצמידים אותו עד הסוף, שלא יברח אוויר מסביב, מרטיבים מעט את השפתיים, ויוצא קול בשופר. התרגיל הראשון שאנחנו רוצים לעשות, זה פשוט לעזוב את השופר, להניח אותו, ולנסות ליצור רעש מהשפתיים. מאוד קשה לעשות את זה בהתחלה, כי רוב האנשים משתמשים בשופר כמהדק מלאכותי, ויוצרים על השפתיים רעש, ולכן מאוד קשה לעשות את זה, כי השריר לא מורגל בזה, אבל אם אנחנו נתאמץ מההתחלה לעשות את הרעש בשפתיים בלי השופר, כאשר יגיע השופר יהיה לנו יותר קל לעשות את זה, ולכן הקול שיצא מהשופר הוא מאוד עוצמתי. ככה מפיקים קול מהשופר. עכשיו איך מגבירים את הקול? הפקת הצליל מהשופר, קול השופר, היא באמצעות הרעש שמיוצר בשפתיים, אבל הווליום נמצא בשרעפת. דהיינו, לפני שאנחנו מתחילים לתקוע, התוקע חייב להיות רגוע. איך נרגעים? 3 נשימות, נשימה אחרונה עמוקה, כתפיים למטה. לפעמים אני רואה בעלי תקיעה לחוצים,
לא משוחררים, כתף אחת למעלה, הם מנסים להילחם עם השופר. חברים, נא להירגע. להוריד את הכתפיים למטה, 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 כמה שאפשר. להירגע, לנשום. הדחיסה של האוויר צריכה להיות חדה. אם היא לא חדה, והיא נשמעת מאומצת, אז המאמץ הזה יישמע בכל השופר. ולכן התרגיל הראשון הוא ליצור רעש בשפתיים ללא השופר. עם הקושי שיש בזה, לנסות לעשות את זה. ככל שנתרגל גם בלי השופר לעשות את זה, כאשר יגיע השופר, הקול שיצא ממנו הוא אדיר. הווליום, הגבהת הקול, נמצאת בשרעפת. ולכן אפשר לתקוע בצורה כזו. שזה בלי מאמץ, אבל אם אנחנו ניתן לחיצה קטנה בשרעפת, הקול שייצא הוא מאוד חזק. לחיצה קטנה בשרעפת, והקול של השופר הולך וחזק ומתגבר. דבר נוסף, מיומנות ואימון. זה שני דברים שונים. עד כה דיברנו על הידע, על הטכניקה, על התיאוריה, על המיומנות, איך עושים את זה. עכשיו אני מדבר על אימון. אימון זה אומר שהשפתיים צריכות להיות חזקות. איך מייצרים כוח בשריר של השפתיים? על ידי אימון. אחד מהראשונים, מאור זרוע, כותב בספר המנהגים שהסיבה שתוקעים 30 יום בחודש אלול, בכדי להתאמן לראש השנה, למצוות תקיעת שופר, שהיא מצוות עשה דאורייתא. זאת אומרת שכל יום מימי אלול אנחנו צריכים להתאמן ולאמן את השפתיים. גם בעלי התקיעה הכי גדולים התאמנו כל יום בכדי לאמן את השפתיים. אם בן אדם לא יתאמן, הוא יגיע לראש השנה והשפתיים שלו יהיו חלשות, ועד ישמעו את המאמץ שלו בתוך השופר. יש אמירה קטנה שאני אוסיף באותו הקשר. כתוב, ספר מטה אפרים, שכאשר יש קושי ופתאום היה איזה סיפור שפעם אחת התחילו לתקוע ולא הצליחו, ועוד פעם התחילו ולא הצליחו, בפעם השלישית, כותב המטה אפרים שיש סגולה להגיד לתוך הצד הרחב, ויהי נועם השם אלוקינו עלינו, מעשה ידינו כהונה עלינו, מעשה ידינו כהונהו. למה? כי השטן בלבל אותם ומערבב אותם. הרבה אנשים שלא מתאמנים, מה הם עושים? מפילים את זה על השטן. אומרים, לא, כנראה השטן בלבל אותי. חברים יקרים, להתאמן ולא להפיל את זה על השטן. ושאלו החכמים, למה צריך את אבינועם להגיד רק לצד הרחב, ולא לצד הצר? אלא התשובה היא כזאת. כאשר זה בצד הצר, זה הצד של הבעל תוקע. בצד של הבעל תוקע הוא חייב להתאמן ולאמן את השפתיים שלו כמו שצריך. בצד הרחב זה כבר צד של לשמוע כל שופר. שמה כאשר השטן שומע את כל השופר, הוא רוצה לבלבל. למה? כי כאשר אנחנו תוקעים בשופר, זה כאילו אנחנו עוקדים את עצמנו, זה כמו עקדת יצחק. כאשר זה כמו עקדת יצחק, אז השטן, כמו שהוא בלבל את אברהם אבינו, והוא נהפך לנער, והוא ניסה לעכב את זה, כי הקדוש ברוך הוא מתמלא ברחמים על עם ישראל, אז הוא מנסה לעכב את זה, אז גם בתקיעות שופר הוא מנסה לבלבל אותנו. אבל לכן אומרים את זה לצד הרחב, כי בצד הרחב זה הצד של הקדושה שהיא נלחמת בסטרא אחרא ובשטן. אבל בצד הצר זה הצד של הבעל תוקע, שם הבעל תוקע צריך להתאמן, ולא להפיל את זה על אף אחד, כולל השטן. אנחנו נדגים תקיעות שופר ככה בצורה נכונה, בלי מאמץ. רצוי לשים את זה לפי ההלכה בצד ימין. גם אלה שתוקעים מהאמצע, שיתנו לו הטיה לצד ימין, זה לא מעכב, ולכן מי שהוא איתר יד או שמאלי, והוא תוקע בצד שמאל, הוא יכול לתקוע בצד שמאל, העיקר שיצא קולות כמו שצריך. יש עוד עניין שהפה של השופר יהיה בצד ימין של התוקע, כמו שכתוב והשטן עומד לימינו. שופר זה ראשי תיבות, אין שטן ואין פה גרע, ולכן אנחנו רוצים שהשטן יתבלבל כאשר הוא עומד לימין. הפה של השופר בצד ימין, הפייה על פה התוקע גם בצד ימין. ואז בעצם יוצא קול של שופר נקי, צלול וקל. שיהיה בהצלחה.